הנה רואים אותו. אני רואה אותו בעומק. שיחת חתיכה. חלק שם הצד השני. הופה, הנה רואים אותו כאן. מאיפה? שמאלה טיפה. שמאלה. בסדר. יפה. שתולה כחולה נראה לי. הנה הוא מתחילה לו. יואו, איזה חתיכה. דג. שתולה כחולה נראה לי. זה מלמטה, הוא מוציא אותו מהעומק. הנה הוא מתחיל. לא רואה אותו. יואו, וואי, חתיכה יפה. חתיכה. בואנה, מה זה? ענק! רגע, זה הוא בר שם, זה קדימה טיפה. קדימה, תן גז, זה קדימה טיפה, זהו, זה מספיק. תן גז, עוד טיפה קדימה. זהו, בואנה. איזה יופי. שמעת? אש. וואו. תעזור לו, רגע. נעזור לו. לא צריך לעזור לי, תראו מה זה גודל דג. בואנה, זה דג, צריך לקשור אותו מהר. תביא משהו לקשור. ואיזה חבל? חבל, איפה יש תחזיק את זה חבל? רגע, תחזיק את זה. תביא את הסכין. קח את הסכין. תביא את החבל. זר לפה הזה שלך, בואנה, אתה לא מפחד מהזה? אתה יכול להשאיר לו חבל או להביא סכין? קח סכין, רמי. אתה לא רוצה במוח להרוג אותו? מה? הוא כבר לא עד תוציא לו, זה עד תוציא, תשחיל לו את החבל. חבל, תביא לו חבל. קח עם זה. תראו את החבל הזה. איזה זה? מה, אתה לא רוצה להכניס את החכה? איזה חבל תראה לו? על מה אתה מדבר? רגע, איפה יש החבל? תפסיקו לצלם רגע. תפסיק לצלם. קח חבל. קח חבל. איזה דג, איפה? תתחיל לדמיין, גבר לג'וי, הוא יסגור לך לפה. דני, קח את הראש. זהר דני, שלא ייכנס לך לתוך הפה, זהר, אל תכניס לך, לא? לא יודע מה לעשות, אולי נכניס לו סכין. אתה רוצה סכין? זהר על ה... תן לי את הסכין. תן את הפלייר, תזהר על היד שלך. זהו, גמרנו. קח. לא, קח את זה, חוט כפול, יש לך... קח אותו בכפול, נו. לא, זה לא חשוב. למה כזה? עזוב, קח, תמשוך אליך, יש לך המון חבל, נו. תמשוך. נראה אותו כאן. תמשוך. תקשור את הצד שני. תמשוך. אילן, תקשור, עכשיו אתה. תן לי את תקשור זה. פה נורמלי וגמרנו. תקשור פה את שניהם. גם את זה וגם את זה, נו. תן לו לתוך המים שלי, יש לו מיליון דם. תן לו ארוך, תן לו עוד אורך, תן לו עוד אורך. תן לו את הפלייר, מי יכול לתת לו את הפלייר? עזוב את זה, תוצאים לו פלייר הזה מתוך הדרך. פלייר מאחורה. פלייר. קח הפלייר. קח הפלייר, תוציא לו את זה. עכשיו הוא סוגר את הפטר. תשמור עליך. מה אילן תפסת אותו? זהו, עכשיו בוא נהרוג אותו. כן. תיזהר. אתה מתחיל לתפוס, זה יהיה לא טוב. תיזהר עם החלטה. לא טוב, בוא נעשה, אולי תחתוך את זה. תיזהר על הידך. דני, תנסה. תיזהר. רק תשחרר אותו. זהו, קח את זה. תביא את הסכין, איפה הסכין? סכין פה למטה. פה לידך. תן את הסכין, תהרוג אותו במוח שלא מסכין שלו. קח את זה פה על הצד. בוא נעשה. זהו, זרוק אותו למים, תן. יאללה, זה קשור? כן, זרוק. אני מקווה. עוד אחד תן לו. תסכן, זהו. לא, איזה דג. זה דג גדול. אמרתי לכם עולה 20 ארוחות. דג יפה. 20 ארוחות. בוא'נה, זה... כן, עזוב, תוך המים, בוא. תן לו, עזוב, רמי. קשור חבר'ה. כן. קשור טוב? לא יודע.
יאללה, תשחרר אותו. אני לא יודע. תוך כזה אחר. בוא'נה, תן לי רגע. איזה דג. חכה, אחר כך נצלם, תן לו למות קודם. לא תן רק לראות כמה הוא שלא יפרפר לך. אה? תפוס טוב? כמה? 20? תן לי, דני, תן לי 30 קילו, נו. 30 קילו? כן. רגע, החבל שמה. כן. טונה כחולה, נכון? לא, זה מצעוב. טונה כחולה. טונה כחולה. תצלמו, סיימתם? רגע. תן לי מצלמה, שנייה, רגע, עוד שנייה. בוא'נה, כל הזמן הווידאו עובד, יאללה שלכם. רגע, יאללה שלי, מה זה שלכם? חכה, תן לי, תצלם במצלמה שלי, יוסי, תן לי טובה. היא פה למעלה. שים אוטומטי. איפה היא? יניר, פה, על ה... זה בצד שמאל. איזה צבע, תראו איזה צבעים. כמו של הזה אתמול, הסירה אתמול. תראו את הסירה אתמול. טונה כחולה. זה הצבעים. זה המלך של המלכים. מלך מלכי המלכים. תעמוד לידו, תרים. מלך מלכי המלכים. תן לרמי להצטלם עם הדג. אין לו, מגיע לו. מלא דם חבל. אבל זה הדם מלא. אוי. יאללה, צלם לו, צילמת? צלם אותו כבר. יאללה, זרוק. כן? זרוק. תביא את הדלי, יאללה. קח פה רגע אחד. חכה, תפתחו רגע. קח את המברק, קח את הפלייר. חכה. מה אם אתם חמים? תיזהר. זהו. לא, חמים. תשים את זה על הזה, על פה. כן, תן פה. תן. תודה. להצלחה. וואו, איזה דג. חכה, תעמוד רגע אתה. תן, פתח. 30 קילו דג, וואו. שברנו שיא? איפה הדלי? הדלי פה בכלל. תביא את הדלי רגע, נו. איזה קטע, אנחנו תביא. שברנו שיא או לא? איזה שיא של הבשר. שיא של המצב. יפה. תסתכל עליי, הדייג. תסתכל עליי. עכשיו הוא נראה כמו הזקן והיה מהניונגרי. בוא'נה, היה. בוא'נה, זה פייט, הוא נתן לו פייט יפה. פייט, חבל הזמן. לפי זה שהוא משך, קודם כל הוא משך שמה, הוא ירד לעומק. בוא'נה, ראית שזה נקפץ לו על הקצה? יש פה זה כזה... תפס לו בפה, יפה. תפתח את האחורי פה, יש שם כזה מברשת. תפס לו יפה, ובוא'נה, יש ניילון על ה... אתה ראית רמי? עם הניילון הוא תפס. לא יאומן, הניילון... יכול שהניילון זה מה שעזר דרך אגב. מה אתה רוצה, מברשת הצהובה, בני? בגלל הניילון הוא ראה את זה, כן? קח, רמי. בוא נשים את ההחקה במקום. איך רמי להניע זה? חכה, גזוז. רמי, זה רגע. נשטוף את זה, בסדר רגע.